פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת נשא שנת תשע"ו, השנה בסייעתא דשמיא פרשת נשא יוצאת לפני חג השבועות. והיינו רוצים לחבר את פרשת נשא לחג השבועות. דיברנו בשבוע שעבר בסייעתא דשמיא על הפסוקים האחרונים בפרשת במדבר. וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור, נשא את ראש בני קהת מתוך בני לוי למשפחותם לבית אבותם. והבאנו את השאלה, מדוע נבנו בני קהת לפני גרשון? פרשת השבוע שאנחנו קוראים השבת נאמר נשא את ראש בני גרשון גם הם. גרשון היה הבכור. אם גרשון היה הבכור, אז למה לא מונים אותו ראשונה? למה נשא את ראש בני קהת מתוך בני לוי ולא נשא את ראש בני גרשון מתוך בני לוי? אז הזכרנו בשבוע שעבר את דברי המדרש. המדרש אומר שהסיבה היא בגלל שקהת נשאו את הארון. קהת היו נושא הארון, נושא המזבח, המזבחות, השולחן, המנורה, והיות והם נשאו את הארון, שזה היה הדבר הכי חשוב במשכן, הארון ובו הלוחות, לכן הם נמנו ראשונה. ללמדך עד כמה הקדוש ברוך הוא מייקר ומחשיב את נושאי התורה ואת לומדי התורה, אלה הדברים שדיברנו בשבוע שעבר. כאשר המדרש בפרשת השבוע שאנחנו נקרא בעזרת השם השבת, פרשת נשא, שואל המדרש את אותו שאלה, נשא את ראש בני גרשון גם הם, בכל מקום מעדיף את הבכורה, מעדיף את הבכורים, שואל המדרש. תמיד מונים את הבכור ראשונה, אז מה קרה כאן שמונים את ראש בני גרשון לאחר שקודם כל מנו את משפחת קהת? אומר המדרש, זה מה שנאמר, יקריי מפנינים, התורה חשובה יותר מאשר פנינים, יותר מאשר בכור נקרא בשם פנינים, שנאמר, כתוב בפסוק, וזאת לפנים בישראל. זאת לפנים בישראל, הכוונה, התורה הקדושה חשובה יותר מאשר בכור שנולד לפניו. הצגנו בשבוע שעבר גם את שאלת הכלי יקר. הכלי יקר שואל, אז אדרבה, ייתנו את המסע של הארון למשפחת גרשון? גרשון ייקחו את הארון. ואז הם מילא ימנו אותם ראשונה, ולא יהיה לך כל כך הרבה שאלות. למה כתבו את גרשון פעם שנייה? המספר השני, תכתוב את גרשון ראשונה, הם יישאו את הארון, ובזה תפתור את העניין. והתשובה שהמדרש עונה, הכלי יקר עונה, שאדרבה, אם היו כותבים את גרשון קודם, שהוא היה צוען הארון, לא היית יודע את חשיבות התורה. היית אומר שהם נמנו ראשונה, בגלל שהם בכורים, ואנחנו רוצים לדעת שהקדוש ברוך הוא רצה לייקר את מה? הקדוש ברוך הוא רצה לייקר את התורה הקדושה, לכן נמנה קהת ראשונה. אם היית מונה את גרשון ראשונה, היית אומר שהוא נמנה ראשונה כי הוא בכור. אלה הדברים שמביא הכלי יקר, והוא גם מסביר שהתורה חשובה יותר מאשר כהן גדול, התורה חשובה יותר ממלך. ודיברנו שאדם ש נושא את הארון, תלמיד חכם, חשוב יותר מאשר כהן גדול. דיברנו על זה בהרחבה בשבוע שעבר. בספר טעם הדקרא כותב מרן הגאון רבי חיים קניבסקי, שלכן בפרשה שלנו פותחים מבני גרשון. למה פותחים מבני גרשון? אדרבה אומר, להחזיר לבכורה את הכבוד. הרי בפרשה הקודמת מנית את קהת כראשון מבין משפחת לוי, כי הוא נשא את הארון. אז לכן פרשת השבוע הזאת נפתחת בנשא את ראש בני גרשון גם הם. למה? כדי לדעת לייקר את משפחת גרשון, כי הוא הבכור. כך כותב הגאון רבי חיים קניבסקי. אנחנו היינו רוצים להביא את אותה ראיה שחז"ל מביאים לנו בפרשת שבוע שעבר, והן בתחילת הפרשה שלנו, שנמנו בני קהת ראשונה כדי לייקר את התורה הקדושה, כדי להעדיף את התורה הקדושה על פני הבכורה,
נמצא אותו דבר גם בפרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו. איפה זה נמצא בשבת זו? בסוף הפרשה עוסקת התורה ב-89 פסוקים של קורבנות הנשיאים. קורבנות הנשיאים הוקרבו במשך 12 יום, החל מראש חודש ניסן ועד י"ב ניסן. בכל יום מחנוכת המשכן הקריבו הנשיאים כל אחד מהם יום אחד במשך 12 יום. הקורבן הראשון של מי היה? אומרת התורה, והיה המקריב ביום הראשון את קורבנו נחשון בן עמינדב למטה יהודה. הנשיא ביום השני, אומרת התורה, ביום השני הקריב נתנאל בן צוער נשיא יששכר. הקריב את קורבנו כערת כסף אחת, 30 ומאה משקלה. מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל לקודש, שניהם מלאים סולת בולה בשמן למנחה. שואל כאן רש"י, מקור הדברים בדברי מדרש, מדוע נאמר פעמיים המילה הקריב? ביום השני הקריב נתנאל בן צוער נשיא יששכר, הקריב את קורבנו כערת כסף אחת. אצל כולם הופיעה המילה קורבנו, קורבנו כערת כסף אחת, 30 ומאה, כתוב רק כמילה קורבנו. למה אצל יששכר כתוב הקריב את קורבנו פעם נוספת? כבר כתוב קודם, ביום השני הקריב נתנאל בן צוער, וכאן כתוב עוד פעם הקריב את קורבנו, למה פעמיים? שאלה נוספת הוא שואל, חוץ מזה שזה פעמיים, בפעם הראשונה כתוב הקריב מלא, ה' ק' ר' י' ב', בפעם השנייה כתוב הקריב חסר, ה' ק' ר' ב'. שואל רש"י, למה זה? מביא רש"י את דברי חז"ל. מה תלמוד לומר, הקריב בשבטו של יששכר מה שלא נאמר בכל השבטים, לפי שבא ראובן וערער ואמר, אחר שקדמני יהודה אחי אקריב אני אחריו. מגיע ראובן, יש לו שאלה, הראשון שהקריב את הקורבן מי היה? נחשון בן עמינדב למטה יהודה, אז למי מגיע אחריו? למה לא ראובן? למה שאני לא יקריב? ופתאום אומר משה רבינו, בבקשה, עכשיו מי מקריב? נשיא יששכר, למה לא נותנים לו? אמר לו משה, מפי הגבורה נאמר לי שיקריבו בסדר מסעה לדגליהם. נאמר לי על פי הגבורה שהנשיאת של הקורבנות נעשית על פי סדר המסעות. לכן הראשון יהודה, אחריו יששכר, אחריו זבולון. לכן הוא אומר, הקריב את קורבנו חסר. הקריב קורבנו משמע הקרב, לשון ציווי, שמפי הגבורה נצטווה הקרב. ומה הוא הקריב? הקריב שני פעמים. למה נאמר בתורה, ביום השני הקריב נתנאל בן צוער, ואחרי זה כתוב הקריב את קורבנו פעם נוספת? שבשביל שני דברים זכה להקריב שני לשבטים. הסיבה שיששכר זכה להקריב השני לשבטים היה בגלל שתי סיבות. אחת, שהיו יודעים בתורה, שנאמר בספר דברי הימים, ומבני יששכר יודעי בינה לעיתים, ואחת, סיבה נוספת, שהם נתנו עצה לנשיאים להתנדב קורבנות הללו. מביא כאן רש"י, בגלל שתי סיבות זכה להיות יששכר ראשונה. א', כי הם היו תלמידי חכמים, כך מביא רש"י, שהיו יודעים בתורה, והסיבה הנוספת, כי הוא נתן את העצה. העצה להבאת קורבנות של הנשיאים הייתה עצתו של יששכר, נתנאל בן צוער נתן את העצה הזאת, ולכן הוא זכה להקריב שני. בא כתב סופר ואומר דבר נפלא, נאמר פעמיים הקריב אצל יששכר, כי יששכר בעצם היה לו חלק בכל אחד ואחד מהקורבנות של הנשיאים. למה? היות והוא יזם את הבאת הקורבנות, אחד שיוזם דבר ומוציא אותו לפועל, יש לו זכויות בכל מעשה שנעשה באותו מקום. נאמר, אדם בנה בית כנסת, כל מי שבא להתפלל בבית כנסת, יש לו דיווידנדים מהתפילה הזאת. אדם בנה כולל, באים ללמוד, יש לו דיווידנדים. היות והיוזם להבאת הקורבנות, מי היה? נתנאל בן צוער. אז בכל קורבן שהקריבו הנשיאים, יש לו את האחוזים שלו. לכן נאמר אצלו פעמיים הקריב, פעם אחת הקורבן שלו, ובית הוא אומר, האחוזים שהיה לו בכל אחד ואחד מהקורבנות. נו, הדבר ראשון, הדבר הזה מלמד אותנו. מגיע ערב שבועות, כל אחד ואחד רוצה זכויות של תורה, כל אחד שיוזם
דבר רוחני, יש לו דיווידנדים כל הזמן, מקבל אחוזים, שולחים לו אחוזים למעלה. המהר"ם שפירא מלובלין, מקבל כל יום מיליון דפי גמרא, מקבל למעלה. יזם רעיון, הרעיון נתפס ברוך השם, ובסייעתא דשמיא עולה פה אלה כפורחת, אז מילא הם מקבלים דיווידנדים. ולכן, אומר החתם סופר, יקריא פעמיים ללמד אותך, שהיות והוא היה היוזם, אז בכל דבר מקבל את החלק שלו. היינו רוצים היום לעמוד על נקודה אחת שתקשר אותנו בעזרת השם לחג השבועות, ואנחנו חיברנו דבר ראשון את מה שראינו כבר פרשת שבוע שעבר, שכהת נמנה לפני גרשון, אף על פי שגרשון הוא הבכור, כהת נמנה לפניו בגלל כבוד התורה, וגם בפרשה שלנו זה חוזר על עצמו. נמנה קודם כל יששכר לפני ראובן, ללמדך כבוד התורה, והחידוש של הפרשה שלנו, שאפילו יששכר נמנה עוד לפני ראובן. כי יששכר, סליחה, שזבולון, שהולך ביחד עם יששכר, גם הוא מקדים את ראובן. אז מצאנו את כבוד התורה, גם בפרשה שלנו, בהקדמת יששכר לפני ראובן. היינו רוצים ברשותכם היום לעמוד על נושא אחד, כפי שאמרנו, מה? מים? מה לוי? לוי מה? לוי כבוד התורה, למה? במצרים, כן? ולכן מה? מה השאלה? עמוד התורה נחשב יששכר, למרות שכתוב ברמב״ם ששבט לוי הוא זה שלימד תורה במצרים, אבל עמוד התורה בכלל ישראל נאמר ביששכר, כך כתוב על יששכר, יודה בינה לעתים. אנחנו מחפשים לחבר את הפרשה שלנו לחג השבועות, והייתי רוצה לעמוד על שאלת המדרש וממנה להיכנס לחג השבועות. ידוע לכולם שהתורה בכל מקום שהיא יכולה לצמצם, היא מצמצמת. ובכל מקום שהתורה מעריכה, אז מיד חז"ל שואלים למה. חז"ל שואלים למה נאמר מן הבהמה אשר איננה טהורה, אתה יכול קצר לומר מן הטמאה. את כל הלכות שחיטה לומדים ממילה אחת וזבחת. יש כל כך הרבה דינים בהלכות שחיטה, התורה לא כותבת אותם. וכאן הפרשה שלנו מקדישה התורה 90 פסוקים לקורבנות הנשיאים. אי אפשר לכתוב כמה פסוקים, הקריב נחשון בן עמינדב, ולסיים, וכן הקריבו כולם, ונאמר אמן. היית חוסך 80 פסוקים, יש לך 89 פסוקים, חוזרים אחד אחרי השני, תכתוב אחד. אומר המדרש שתי תשובות, אחד מפני כבודם של הנשיאים, כדי שלא יגידו אחד, שמו את יהודה, למה לא שמו את ראובן, למה שמו? מפני כבודם כתב כל אחד. דבר שני אומר המדרש, משום שכל אחד מהנשיאים בהבאת קורבנותיו, הייתה לו מחשבה אחרת. מה שראובן חשב, לא חשב שמעון, מה ששמעון חשב, לא חשב יהודה, מה שחשב זה, לא חשב זה, כל אחד הייתה לו אותם קורבנות, אותם דברים, כולם הביאו בשווה, אבל המחשבות היו שונות. וזה דבר נפלא, של הבאת הקורבנות. הוא מביא קערת כסף אחת. מה זה קערת כסף אחת? קערה מכסף. שהוא הביא את הקערה, מה הוא חשב? מה הוא חשב? אז כל אחד מהנשיאים חשב משהו אחר. המדרש, בפרשת נשא, מביא המדרש מחשבה שכל אחד מהנשיאים מה הוא חשב. אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5. מה הם חשבו? מה שחשב ראובן לא חשב שמעון, ומה שחשב שמעון לא חשב יהודה, כל אחד חשב את שלו. אני רוצה להתמקד היום, כמובן אנחנו לא הולכים בעזרת השם עכשיו לעמוד על כל המחשבות של כל הנשיאים, כי זה בלתי אפשרי, אבל דבר אחד אנחנו יכולים כן לעשות. אבל מה אני יכול לעשות שהמדרש לא אומר את זה? אבל מה אני יכול לעשות שהמדרש לא מביא? זה סימן שכולם הביאו באותו מרץ וכולם הביאו באותו שמחה. אם היה שינוי בשמחה, אבל אם אתה רואה שחז"ל לא מביאים את זה, סימן שכולם הביאו באותו שמחה ואותו דבר, רק חז"ל אומרים שדבר אחד היה שונה. איך אני יכול לדעת לגבי המחשבות? צריך
הקדוש ברוך הוא, חז"ל מביאים לך את זה, חז"ל אומרים, מה הם חשבו? חז"ל מביאים לך, מה זאת אומרת? כל דבר תשאל בחז"ל מאיפה הם יודעים. מאיפה אתה יודע מה חז"ל? חז"ל מגלים לך, חז"ל היה להם רוח הקודש והם ידעו מה הם אומרים. הכל דבר בחז"ל אתה אומר, מאיפה הם יודעים? זה חז"ל. אז אנחנו רוצים בעזרת השם רבותיי, אנחנו רוצים ללמוד היום רק קורבן של נשיא אחד. הנשיא שאנחנו רוצים ללמוד עליו הוא נשיא יששכר. יששכר עמוד התורה. כל מחשבותיו בהבאת הקורבנות, כל מחשבותיו היה דבר אחד, תורה. מה? כיוון שיהודה היה לפניו, א' אומרים חז"ל, כי יהודה הוא מלך, והדבר השני אומרים חז"ל, כיוון שנחשון בן עמינדב קפץ למים. והיות הוא קפץ למים הייתה לו עדיפות ראשונה, כי הוא קידש את השם שלו, קידש את שם השם במעשה הזה. אני מקריא ברשותכם את המחשבות של נשיא יששכר, כמובן שאנחנו לא יכולים להקיף את כל המדרש, מי שירצה ייקח מדרש רבה. במדרש רבה המבואר, מחשבות קורבנות הנשיאים, אני חושב, תופס כרך וחצי. אז אם בעזרת השם יש לך זמן ללמוד את המחשבות של הנשיאים, כרך וחצי במדרש רבה המבואר על מחשבות הנשיאים. בואו נראה רק מחשבה של נשיא יששכר, לא ניכנס יותר מזה, וניכנס עם זה לחג השבועות. אומר המדרש, פרשה י"ג אות ט"ו: נשיא יששכר הקריב על שם התורה, לפי שהם אהבו את התורה יותר מכל השבטים. נשיא יששכר אהבתו לתורה הייתה מיוחדת יותר מכולם, ועליהם נאמר: ומבני יששכר יודעי בינה לעתים. מה זה יודעי בינה לעתים? רב תנחומא אמר לקרסין, רבי יוסי אמר לעיבורים. הם היו מומחים בענייני גרמי השמיים, יוני בינה לעתים, היה יודעים משנה עתים ומחליף את הזמנים, הם היו מומחים גדולים מאוד בכל ענייני גרמי השמיים. אומר המדרש, והעמידו 200 ראשי סנהדראות, לשבט יששכר היה 200 ראשי סנהדראות, וכל אחיהם על פיהם, זה פסוק בדברי הימים, שהיו מסכימים הלכה על פיהם, מי שרצה לשאול שאלה בהלכה, יששכר זה הכתובת, שכל מי שהיה טועה בהלכה היו שואלים אותה לשבט יששכר ומבארים אותה להם. יששכר היה לך שאלות, היה להם מוקד לתשובות, 1-800, כל מי שהתקשר קיבל תשובה. יששכר מומחים לכל השאלות. כערת כסף אחת כנגד התורה, כערת כסף הכוונה כנגד התורה, למה שהתורה קרויה לחם, שנאמר לכו לחמו בלחמי, ונאמר בלחם הפנים ועשית כערותיו. והכערות האלה, אומרים חז"ל, זה היה דפוסים ששמים בלחם הפנים ושם מניחים לחם. 30 ו-100 משקלה, כנגד מה 30 ו-100 משקלה? אומר המדרש, 24 ספרים של תורה שבכתב, 5 חומשי תורה, 8 נביאים, 6 כתובים ו-5 מגילות, ביחד 24. עד יש לך 24 ספרים של תורה שבכתב, ו-80 בתורה שבעל פה. מה יש לך בתורה שבעל פה 80? אנחנו מכירים שיש 60 מסכתות, יש 60 מסכתות, לא ידוע לנו 80, מה שאומר אור החיים הקדוש, ולקח הכהן הטנא מידיך, אומר אור החיים הקדוש, טנא גימטריה 60, שאדם אחרי מותו, הכהן הוא הקדוש ברוך הוא, לוקח את ה-60 מסכתות שאדם עבד בעולם הזה. אז איזה 80? אומר המדרש, שמן המשנה הראשונה מתחילה במם, מאמתי קוראים את שמה בערבית, והמשנה האחרונה במסכת וקצין מסתיימת במם, שנאמר השם יברך את עמו בשלום, מם ועוד מם 80. אז יש לך תורה שבעל פה 80, הרי 104. מה חסר לנו עוד עד 130? 26. אומר המדרש, אינמי, הוא מביא עוד ביאור, איפה ה-80 בתורה שבעל פה? לוקחים את ששת סדרי המשנה ולוקחים את האות הראשונה בכל אחד מששת סדרי המשנה. מם של מאמתי, מם, 40. סדר מועד מתחיל מיציאות השבת, יוד, 50. סדר נשים מתחיל 15 נשים, חטא, אז זה כבר 58. סדר נזיקין מתחיל בגמרא, א', נו, התחילו עכשיו,
בבא קמא, איך הוא מתחיל? ארבעה אבות נזיקין, אז זה א', אז כמה כבר הגעת? 59. סדר קודשים, איך מתחיל? כל הזבחים, חף זה 20, כמה הגעת? 79. נשאר לך רק סדר טהרות, איך מתחיל? אבות התומות, 80. אומר המדרש, הנה יש לך, מחברים שישה סדרי משנה, יש לך 80. בספר שנקרא תוספות יום טוב, על המשנה האחרונה במסכת אוקצין, הוא עומד על תחילת מסכת ברכות במם פתוחה, ממתי קוראים את שמה בערבית, והסיום במם סתומה. הוא כותב שמה שהתורה בעל פה נפתחת במם ומם כנגד 40 יום שעלה משה להביא לוחות ראשונות, ועוד מם שמשה רבינו חזר עם לוחות אחרונות. אז הוא אומר שמה שהמם הראשונה היא פתוחה, כי ספר התורה נפל ונשבר, אז המם פתוחה. אז המם השנייה, הוא אומר, של ברך את עמו בשלום, זה מם סתומה, כי הלוחות השניות נשארו, אז זה נשאר לנו 40 יום האחרונים שקיבלנו לוחות שניות. כך הוא מביא שמה שאינם נשתברות. והוא כותב שמה שכנגד העלייה השנייה שעלה משה למרום לקבל את התורה, ציווה עליו לפסול לוחות שניות, וזה נרמז בחמשת הסדרים שישנם. חוץ מהמתי, אז הוא מביא אותו דבר, י' של יציאות השבת, 15 נשים, א' של ארבע אבות נזיקין, כל הזבחים אבות התומות ביחד ב' כנגד העלייה השנייה של משה רבינו למרום. ממשיך המדרש ואומר, מזרק אחד כסף, זה כנגד מה? זה כנגד היין, יין היו שותים במזרקי כסף, ועל זה נאמר, שתו ביין מסכתי, 70 שקל בשקל הקודש, כנגד התורה שנדרשת ב-70 פנים לתורה. ממשיך המדרש ואומר, מה השלב הבא? שניהם מלאים סולד, המקרא והמשנה מלאים, שאין אחד סותר את חברו. אדרבה, תורה שבעל פה, מסביר את התורה שבכתב. סולד, שניהם, אומרים חז"ל, כסולד שצפה על פני נפה. בלולה בשמן, זו התורה שצריכים לבלול אותה במעשים טובים. כמו שנאמר בפרקי אבות, יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ, שיד שניהם משכחת תבון. למנחה, שכל זמן שהאדם עוסק בתורה והוא בעל מעשים טובים ונשמר מאחד, הוא עושה נחת רוח ליוצרו. מכאן ממשיך המדרש, ורש"י מתחבר מכאן אל המדרש. כף אחת, כנגד הלוחות שנכתבו מיד הקדוש ברוך הוא. כף אחת, התורה ניתנה מכפו של הקדוש ברוך הוא לכפו של משה. שנאמר, והלוחות מעשה אלוקים המה, והמכתב מכתב אלוקים הוא. אומר הספר חמדת אליהו, יש כאן ראיה לדברי חז"ל. איזה ראיה? חז"ל אומרים, אינו דומה שונה פרקו 100 פעמים ל-100 פעמים ואחת. אומר הספר חמדת אליהו, לומדים את זה מהפסוק כף אחת. כף בגימטריה 100 ועוד אחד. אם אתה מקבל את הכף הזאת מידו של הקדוש ברוך הוא לידו של משה, על ידי 101 פעמים אתה לומד את התורה. 10 זהב כנגד 10 הדיברות. זהב, כמו שנאמר, הנחמדים מזהב ומפז רב. מלאה קטורת, אומר המדרש, שתרייג מצוות בלולות בהם, וכן אתה מוצא תרייג אותיות מן אנוכי השם אלוקיך עד אשר לרעך. פרשת יתרו, מאנוכי עד אשר לרעך, תרייג אותיות. נשאר לך המילים אשר לרעך. כמה זה אשר לרעך? 7 אותיות. אומר המדרש, זה כנגד 7 ימי בראשית, ללמדך שכל העולם לא נברא אלא בזכות התורה. במקום אחר כתוב, 7 אותיות אשר לרעך כנגד 7 מצוות מדרבנן שנוספו על התרי"ג מצוות, ונותנים את כתר מצוות, 620 מצוות. ממשיך המדרש ואומר, כף אחת 10 זהב מלאה קטורת, קטורת בגימטריה תרי"ג, ובלבד שתחליף את הקוף בדלת. למה קוף להחליף בדלת? בעד בש גר דק, אז הדלת הוא בא במקום קוף. אם תקרא לזה דתורת, דתורת זה כנגד תרי"ג מצוות. כך כותב המדרש, רש"י מעתיק אותו, בעל הטורים מעתיק אותו. לפני שנמשיך הלאה, הייתי רוצה רק לעמוד על רעיון נפלא ביותר שמופיע בספר עמודי הוד. כתוב בחז"ל שאת סוד הקטורת ידע משה רבינו במרום. איפה זה כתוב? גמרא בשבת דף פחת, אומרת הגמרא, בשעה שעלה משה למרום לקבל את התורה,
שאלו מלאכי השרת הקדוש ברוך הוא, מה לילוד אישה בינינו? מה מחפש כאן לילוד אישה? אמר להם, לקבל את התורה בה. אמרו לו, ריבונו של עולם, חמדה גנוזה, שגנוזה אצלך, תו תו קוף עין דלת דורות, לפני בריאת העולם אתה עומד להתנה לבשר ודם? והקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, השב להם תשובה. ומשה רבינו אומר להם, כתוב בתורה, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. הייתם במצרים? לא הייתם. על מה יש לכם בתורה? כתב, אמר להם, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פני, יש לכם אלוהים אחרים. אחרי זה לא תישא את שם, אתם עושים מסחר שאתם צריכים להישבע. אחרי זה כבד אביך ואת אמך, יש לכם הורים. לא תנף, לא תרצח, כלום קנאה יש ביניכם, יש לכם יצר הרע. מיד כולם הודו לקדוש ברוך הוא ואמרו, נכון, התורה צריכה להינתן לעם ישראל. אומרת הגמרא שם, מיד, כל אחד ואחד נעשה אוהב של משה רבינו, ומסר לו דבר, שנאמר, עלית למרום, שבית שבי, לקחת מתנות באדם. כל אחד ואחד מהמלאכים נתן לו דבר. מה נתן לו מיכאל? לא יודעים. מה נתן לו גבריאל? לא יודעים. מה נתן לו רפאל? לא יודעים. מה יודעים? דבר אחד, מה שהשטן נתן לו. מה נתן לו השטן? אומרת הגמרא, ואף מלאך המוות נתן לו מתנה, שנאמר, ויתן את הקטורת ויחפר על בני ישראל. אמר לו, דע לך, קבלו קטורת, הקטורת הזאת עוצרת מגפה. הראיה שבקורח היא עצרה את המגפה. רבותיי, אתה קורא את הדברים האלה ושואל את עצמך שאלה, תגיד, מלאך המוות השתגע? למי אתה מוסר? זה הפתט מספר אחד שלך, זה הפרנסה שלך. אומרת הגמרא מסכת בבא בתרא, יורד ומחטיא, עולה ומקטרג, יורד ונותן נשמה. הוא בא אומר למשה רבינו, תשמע, אני מגלה לך את הסוד, יהיה לך קטורת, תשים את ה-11 סממנים, אין מגפה. נו, אז בשביל מה אתה עבודה? אתה נותן לו את הפתרון לעבודה שלך, גמרת, אתה יכול להתפטר. כל אחד יחזיק בבית חבילה קטורת, יהיה מסודר, אמרנו, יש פתרון. זו השאלה ששואל הספר עמודי הוד. והוא עונה תשובה נפלאה. השטן רצה לומר למשה רבינו דבר יפה. אמר לו למשה, אתה מחזיק את הלוחות, אתה הולך לקחת עכשיו להוריד את הלוחות למטה, דע לך שהקטורת שלי שעוצרת מגפה והתורה שלך שאתה מחזיק אותה עושים את אותה פעולה. הקטורת עוצרת מגפה והתורה הקדושה מונעת מוות, זו אותה פעולה. אדם שיושב ועוסק בתורה ודבוק בתורה, מלאך המוות לא יכול לגעת בו. בדיוק כמו שאדם שמחזיק קטורת, מלאך המוות לא יכול לגעת בו. הוא אמר למוישה רבינו, לא שמע לו, הנה אתה תחכות. אמר למוישה רבינו, תראה, הקטורת שלי שלי שעוצרת מגפה, והתורה שאתה מחזיק, זה אותו דבר. התורה הזאת היא תורת חיים, שכל מי שעוסק בה אי אפשר לפגוע בו. איפה זה כתוב? גמרא במסכת שבת, גמרא מסכת מכות, גמרא מסכת במציע. אנשים שעוסקים בתורה, מלאך המוות לא יכול לגעת בהם. הראיה, גמרא מסכת שבת, דף למד ב', מספר את הגמרא מבעל ההילולה של חג השבועות, דוד המלך. דוד המלך ביקש מהקדוש ברוך הוא שיגיד לו מתי הוא מסתלק מן העולם. אמר לו, אני לא מגלה את הסוד הזה. שבעה דברים נסתרים בבני אדם, אומרת הגמרא פסחים, אחד מהם זה יום המיטה. לא יודעים. אמר לו דוד המלך, לא ביקשתי את התאריך. תגיד לי את היום. ודאי שכל אחד ישאל את עצמו, למה דוד המלך לא עשה חשבון פשוט? חז"ל הרי אומרים שהקדוש ברוך הוא ממלא ימיהם ושנותיהם של צדיקים. תשאל את אמא שלך מתי נולדת, ואז ממילא תדע מתי אתה מת. הרי אתה יודע שקיבלת 70 שנה מאדם הראשון. נו, אתה עושה חשבון, מתי נולדת? ותדע מתי אתה מת, לא? הקדוש ברוך הוא ממלא ימיהם ושנותיהם של צדיקים. צריך לומר שדוד המלך לא העריך את עצמו ככזה. אחרת מה אתה שואל? אתה יודע מיד. אמר לו, מה, אני צדיק? לכן הוא שאל את הקדוש ברוך הוא. נו, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה תמות בשבת. אמר לו דוד המלך, אולי ביום ראשון? אמר לו, לא. יום ראשון כבר הגיע הזמן ששלמה בנך למלוך, ואין מלכות נוגעת בחברתה כמלון אמה. אמר לו, אולי בשישי? שישי. אמר לו, מה פתאום שישי? טוב יום בחצריך מאלף.
יותר טוב ליום אחד שאתה עוסק בתורה מאלף קורבנות שעתיד שלמה בנך להקריא בבית המקדש. רבותיי, כמובן שהדבר הזה הוא מסתרי ההנהגה. איך אפשר להבין שדוד המלך מבקש בקשה למות יום לפני הזמן? הוא לא מכיר את המשנה באבות? אומרת המשנה, יפה שעה אחת של תורה ומעשים טובים בעולם הזה יותר מכל חיי העולם הבא. מה, אתה רוצה למות יום קודם? מה קרה? מה פתאום למות יום קודם? מילא הוא רוצה יום אחד אחר כך, ודאי, הוא רוצה לזכות לעוד יום. מה, קל בעיניך לשמור עוד שבת אחת? שבת של דוד המלך, קל בעיניך. טוב, אין לנו הסבר מה פתאום הוא ביקש להקדים. מה? אם צריך לחלל שבת, אז צריך לחלל שבת, מה? אני אגיד לך מה אני שמעתי, אין לי לזה סימוכין. אבל אני אומר לך מה שמעתי מאדם חשוב. אמר לי שהאדמור מקלויזנבורג, האדמור מצאנז קלויזנבורג, אמר פעם לאחד מהצאצאים שלו, שאם הוא היה יכול לצוות בצוואתו, שיעשו את ההלוויה שלו שעה אחרי שהוא נפטר, הוא היה מצווה את זה בצבא. שלא ישו אותו רגע אחד. אני מת, הוא אומר, תוך שעה תשימו אותי בפנים. בלשון שלו שהוא התבטא, הוא אומר, תחפרו בחצר איפה שאני מת ושם תכניסו אותי. זה הלשון שלו. אמרו לו, אז למה שעה? הוא אומר, כי צריכים לחפור, אז זה לוקח שעה. תקברו, אל תחכו לכלום, תקברו. אז הצאצא הזה שאל אותו, הוא אמר לו, סבא, איך אתה יכול לבקש דבר כזה? הוא אומר, יש דבר של כובד הנפטר, כבוד גדול, יחכו, הלוויה, יהיה. אמר לו האדמור מקלויזנבורג, דוד המלך מבקש שיקברו אותו מתי? הוא רוצה ביום שישי. יום ראשון אמרו לו לא רלוונטי, אז הוא מקדים ליום שישי. מה זה יום שישי? למה יום שישי? תחיה עוד יום. אמר דוד המלך, תשמע, אם אני אמות בשבת, הלוויה תהיה ביום ראשון אחרי צהריים. למה? שבת, ייקח זמן, עד מוצאי שבת. עד שיודיעו, עד שיבואו אנשים, זה לא ילך מהר. אז זה יהיה ביום ראשון. יום ראשון צריכים לבוא מכל המקומות מסביב, לוקח זמן. אז זה לא יפנה לפני אחרי צהריים. אחרי צהריים תצא הלוויה, הספדים יהיה, נו, מתי יהיה קבורה? בערב. או אחרי צהריים מאוחרות. אומר פירוש דבר שישאירו אותי מחוץ לקבר, כמה זמן? 25, 30 שעות. ריבונו של עולם, יום שישי בבוקר, קח אותי, עוד לוויה לפני שבת, ננצל מחיבות הקבר. ככה אמר האדמור מקלויזנבורג. אכן אומר, דוד המלך ביקש להקריב יום אחד קודם, כדי שיקברו אותו ביום שישי, ולא יצטרכו להשות את הקבורה. כך אמר לי אותו יהודי, אין לי מקורות מוסמכים לעניין הזה, אבל בכל אופן, שמענו את הדברים ורשמנו לפנינו. בשבת אין לו חיבות הקבר. בשבת אין חיבות הקבר? אבל אחרי שבת יש מוצאי שבת. כן, אבל הלוויה לא מוצאי שבת. זה מה שהוא אמר, הלוויה תהיה ביום ראשון, אף אחד לא ייתן לקבור מוצאי שבת. יהיה לוויה של דוד המלך, יהיה כבר, מה, תיקח הלוויה, נשיא דוד... אתה ראית מה קורה בלוויות במוצאי שבת, לא? רק לפני שנה, ברחוב דסלר בבני ברק, ראית מה קרה בלוויה של מוצאי שבת? מחכים עד יום ראשון, א' כל, בגלל כבוד המת, להביא את כולם מכל המקומות, יש עניין של כבוד המת. מוצאי שבת זה מאוד מוגבל. טוב, רבותיי, הבאנו את זה רק כדי לעמוד על הדברים ולחבר אותם בסייעתא דשמיא לחג השבועות. רק נוסיף עוד נקודה אחת. אומרת הגמרא, הגיע חג השבועות, יום פטירתו של דוד המלך, והשטן מגיע לקחת את דוד. הוא לא יכול לקחת אותו. למה? אומרת הגמרא, הוא ישב ועסק בתורה. פירוש הדבר, שמי שעוסק בתורה זה בדיוק כמו קטורת, אי אפשר לקחת אותו. מה עשה השטן? אומרת הגמרא, הוא עלה על האילנות וניענע את האילנות, עלה ובחיש באילנה. קם דוד המלך לראות מי זה שם מטייל לו בחצר, ובחיש באילנה, נפל מהשליבה ומת, כך אומרת הגמרא. שואל הספר שבילי פנחס, שאלה מאוד יפה. הוא אומר, למה הוא בחיש באילנה? יכל לעמוד בחצר עם חצוצרה לחצרץ. היה מחצרץ, דוד המלך היה יוצא לראות מי מטייל לו בחצרץ בחצר.
למה דווקא בחיש באילנה? לא, אם היה מחצרץ בחצר, היינו שואלים למה מחצרץ. אבל הוא שאל שאלה יפה, והוא עונה תשובה מאוד יפה. הוא אומר, לדוד המלך עצמו הרי לא היה חיים. למה לא היה לו חיים? כתוב בחז"ל בילקוט שמעוני, שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון, הראה לו את כל הנשמות שעתידים להיות, עד האלף השישי, כולל אותנו. ראה אדם הראשון את כל הנשמות כולם, הוא הגיע לדוד המלך, הוא ראה שלדוד המלך יש לחיות בסך הכל שלוש שעות. שלוש שעות. אמר עוד אומר ראשון ריבונו שלם, שלוש שעות מלך ישראל יחיה? אמר לו כן. הוא לא יכול לחיות יותר משלוש שעות, הוא צריך לקבל חיים מאנשים אחרים. למה? כי מלך זה ראשי תיבות מגרמי לית כלום, אסור שיהיה לו. אמר עוד אומר ראשון, אני יכול לתת לו תרומה של חיים? אמר למה לא? נתן לו אדם הראשון 70 שנה, ימי שנותינו בהם 70 שנה, אומר דוד המלך, קיבלתי 70 שנה. אדם הראשון, לאחר החטא, אמר לקדוש ברוך הוא, אתה לא תחיה לנצח. כיוון שאכלת מעץ הדעת, ואמרתי, ביום אוכלך ממנו מות תמות, יומו של הקדוש ברוך הוא, 1,000 שנים, אתה לא תחיה יותר. 1,000 שנים ובזה תמות. אם הוא נתן לאדם הראשון 70 שנה, אז כמה הוא יכול לחיות? 930. 930 שנה חי אדם הראשון ומת. דוד המלך קיבל את ה-70 שנה ממנו. אז דוד המלך בעצם חי על ה-70 שנה של אדם הראשון. הוא משלים את מה? את ה-1,000 שנים שקיבל אדם הראשון. אמר לו, ביום אוכלך ממנו, מות תמות. אומר הספר שבילי פנחס, כשבא השטן לקחת את דוד המלך, הוא בחיש באילנה. הוא נענע את האילן, לומר לו, דוד, את ה-70 שנה קיבלת ממי? מאדם הראשון. והוא קצבו לו את השנים 1,000, למה? כי הוא אכל מעץ הדעת. אז אתה קיבלת 70 שנה, שקצבו לך בגלל חטא עץ הדעת. אז הוא בחיש באילנה, נענע את האילן ואמר לו, הנה, אתה מסיים את אותם 1,000 שנים של אדם הראשון. אז לכן 930 של אדם הראשון, עוד 70 שנה של דוד המלך, והסתיים הבחיש באילנה, אותו אילן הסתיים. אלה הדברים של דברי רבותינו. למה אנחנו לא אומרים על דוד המלך? התורה היא הכל למגנה ועצו למצלה. למה הוא נכתב במקום? עוד פעם. התורה היא הכל למגנה ועצו למצלה. הוא למד כל היום. למה שהוא מתפתל במקום? התורה אמרו למגנה ומה השאלה? למה הוא נכתב במקום? כשהוא נהנה המלך התנדס. למה הוא נכתב במקום? כי הגיע זמנו למות. אבל הגיע זמנו למות. הגיע זמנו, למה הוא למד? למה הוא למד? כי הוא למד. הוא למד בשביל שלא להתפטר. לא, למה? מה אתה חושב, שדוד המלך עשה קומבינות להיפטר מהמוות? אתה לא יכול להיפטר מזה. אין אפשרות להיפטר מהמוות. אז למה המלך המוות ואמר, אני מחכה, אמרו לו, צריך לקחת אותו בחג השבועות. 9 בבוקר, 10 בבוקר, 11 בבוקר, 12, 13:00, הוא המתין? למה הוא המתין? שיקום מהמקום, יקום מהמקום, ילך לשירותים, ייצא רגע לאיזשהו מקום, אני ארוג אותו. היום נגמר, אבל כל זמן שהוא יושב ועוסק בתורה, אני לא יכול להרוג אותו, כי הוא דבוק בעץ החיים. נכון, אז הוא נתן לו במקום 9, 10, 11, אמרתי לקחת אותו ב-9 בבוקר, אבל הוא יושב ולומד, אני לא יכול. אז מחכים 10, 11, 12, ברגע שהוא קם במקום הוא לקח אותו. מה, דבר פשוט. רבותיי, המדרש ממשיך הלאה. המדרש ממשיך הלאה. אני אקרא רק את הדברים שנוגעים אלינו. אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5. אומר המדרש, 3 מינים כנגד כהנים לויים ישראלים, כנגד תורה נביאים כתובים, ו3 חמישיות כנגד 5 חומשי תורה, 5 דיברות על לוח אחד, ו5 דיברות על לוח שני. כל קורבנו של יששכר מכוון כנגד מה? הכל מכוון כנגד התורה. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיו בדברי. רבותיי, אני רוצה ברשותכם ללכת לאפיק אחר ולחבר את קורבנו של יששכר דרך אפיק אחר לגמרי לחג השבועות. כדי להגיע לישכר עם חג השבועות, אנחנו צריכים ללמוד פסוקים בפרשת ויצא. וילך ראובן בימי קציר חיטים, וימצא דודאים בשדה.
ויבא אותם אליה אמו, ותאמר רחל אליה, תני נא לי מדודאי בנך. ותאמר לה, המעט קחתך את אישי ולקחת גם את דודאי בני? ותאמר רחל, לכן נשכב עמך בלילה תחת דודאי בנך. ויבוא יעקב מן השדה בערב, ותצא לאה לקראתו, ותאמר אליי תבוא, כי סחור סחרתיך בדודאי בני. וישכב עמה בלילה הוא, וישמע אלוקים אליה, ותר ותלד יעקב בן חמישי. ותאמר לאה, נתן אלוקים סחרי, אשר נתתי שפחתי לאישי, ותקרא שמו יששכר. רבותיי, האלשיך הקדוש, פרשת ויצא, יש לו 10 שאלות על הפסוקים הללו. אחת אחרי השנייה, 10 שאלות. אנחנו לא הולכים להביא את 10 השאלות האלה, מי שירצה יפתח את הספר אלשיך בעצמו, שם בפרשת ויצא, וימצא את הדברים. אנחנו רוצים רק להוציא כמה שאלות כדי להגיע למסקנה. שואל האלשיך, הוא אומר, אני לא מבין, מה זה המסחר הזה? היא רוצה את הדודאים, אומר, תני את הדודאים, לכן. אומר, יעקב אבינו לא נכנס לאוהל שהשכינה לא הייתה שם. יעקב אבינו, כשראה איפה נמצאת השכינה, שם הוא נכנס. פירוש הדבר, כשהוא בא הביתה, אז באופן טבעי, אם רחל אומרת לה שיעקב צריך להיות בלילה הזה כאן, פירוש הדבר שהשכינה הייתה שם. הרי אחד התביעות שהיה על ראובן, שלקח את המיטה של אבא שלו, והעביר אותה לאוהלו של לאה, כתוב בחז"ל, אמר לו, מה זה? חילת יצועי אביך. מה אתה חושב, שאתה מזיז מיטות? בכל מקום יש השראת השכינה. אתה לא רואה את השכינה, אני יודע איפה השכינה נמצאת. נו, נשאלת השאלה. אומרת לו לאה, סחור סחרתיך בדודאי בנך. מה זה סחור סחרתיך? יש, איפה נמצא השכינה? שמה צריך להיות השכינה? שואל אלשיך הקדוש, אם העונה הזאת שייכת לרחל, אז מה פתאום הוא הולך עכשיו ללאה? שאלה מספר אחת. שאלה מספר שתיים, הוא אומר, מה פירוש הדבר? סחור סחרתיך. אליי תבוא כי סחור סחרתיך. אתה יכול להבין מילים כאלה? לאה אימנו הצדיקה מתבטאת בלשון כזאת, אליי תבוא כי סחור סחרתיך? כביכול יעקב אבינו הוא משהו להזכרה? סחור סחרתיך? איזה מין ביטויים אלה? ועוד הוא אומר שלאה אימנו יוצאת לקראתו. כולנו יודעים, שרה באוהל, מי יוצא החוצה? שבאו המלאכים לביתו של אברהם אבינו, שאל איפה שרה? שרה באוהל, מי יוצאת החוצה מחוץ לאוהל? וחז"ל אומרים שהייתה תביעה במשהו דק מן הדק על לאה אימנו. ותצא דינה, אומרים חז"ל, ותצא דינה בגלל שלאה יצאה החוצה. נו, איך אפשר להבין את האימא הקדושה שלנו רחל? שאלה נוספת, לאה. וישמע אלוקים אליה, שואל אלשיך הקדוש, איפה כתוב שהתפללה? אם כתוב וישמע אלוקים, משמע שהייתה כאן תפילה, בשום מקום לא כתוב ותעתר לאה אל השם. איפה התפילה? לא מופיע פה שום תפילה, מופיע פה עסקה שלקחו דודאים ונתנו דודאים לרחל, ובשביל זה היא באה ודרשה מיעקב אינו אליי תבוא. שאלה נוספת שהוא שואל, באף אחד מהשבטים לא מצאנו מספר. נולד ראובן, לא כתוב ותלד ליעקב בן ראשון. נולד שמעון, לא כתוב ותלד ליעקב בן שני. נולד יהודה, לא כתוב ותלד ליעקב בן רביעי. איפה כתוב מספר ראשון? אמנם בלוי כתוב מספר, אבל לא כתוב מספר באופן ישיר. כתוב, אמרה לאה, עכשיו ילווה אישי אליי כי ילדתי לו שלושה בנים. כאן מוזכר, אבל לא כתוב ותלד לוי בן שלישי ליעקב. היא רק קרא לו לוי, כי אולי ילווה אישי אליי. שואל אלשיך הקדוש, היחידי שמופיע מספר זה אצל יששכר. ותר ותלד ליעקב בן חמישי, או חמסה, עכשיו הגיע החמישי. מה קרה? אי אפשר להביא את זה ברביעי? הבן רביעי, ותעמוד מילדת לו, ותת לו את יהודה, ותעמוד מילדת, לא כתוב בן רביעי. שאלה נוספת הוא שואל, היא קוראת לו יששכר. למה היא קוראת לו יששכר? ותאמר לאה, נתן אלוקים שכרי, אשר נתתי שפחתי לאישי, ותקרא שמו יששכר. אתה יכול להסביר לי מה הקשר? מה הקשר? מה הקשר בין זה לזה? היא קוראת לו יששכר, למה? שנתתי ש... אם היית אומר, סחור שכרתיך בדודאי בני, הכן קרא שמו יששכר? לא.
למה קוראת לו יששכר? בגלל שלטתי שפחתי לאישי, בא בלהה, בגלל בלהה. מה בלהה? מה הקשר פה בלהה? נכון, שאחרי שהיא עמדה מלדת, היא ראתה שהיא לא יודעת, לקחה בלהה ונתנה אותה ליעקב אבינו. אבל מה הקשר שהיא קוראת לו יששכר? שאלה נוספת הוא שואל, כתוב הישכב עמה בלילה הוא. אומרים חז"ל, הוא זה הקדוש ברוך הוא. מאיפה אנחנו יודעים הוא זה הקדוש ברוך הוא? אנחנו אומרים כל יום בתפילת ערבית, או מזכירים את זה גם בשחרית, אומר הבן יהוידע, והוא רחום יכפר עוון. מי זה הוא? הוא זה הקדוש ברוך הוא. הוא אלוקנו, הוא אבינו, הוא מכנו, הוא מושיענו, אני והוא הושיענה, הוא. הוא, בלילה הוא, מי זה הוא? הקדוש ברוך הוא. אומר חז"ל, מכאן שהשכינה התערבה, שהזיווג הזה יצא לפועל ויוולד יששכר. רבותיי, אין דבר שהשכינה לא מתערבת. בכל דבר השכינה מתערבת. אז מה זה בלילה הוא? מה הוא שיש כאן? אומר האלשך תשובה, ולפני שניגע בתשובה של האלשך, רק נציב את השאלה המרכזית שממנה הוא מוכיח את הדברים. חז"ל אומרים שבכל מקום שכתוב קציר שעורים, מתי זה היה? קציר שעורים, מתי זה? איזה חג זה? שבועות, פסח, פסח, שבועות. סופית, מה? מתי מקריבים עומר? ט"ז בניסן. איזה יום בחודש זה? איזה הקרבה מקריבים באותו יום? עומר. עומר ממה בא? שעורי. שהתורה או הנביאים כותבים קציר חיטים, מתי זה היה? שבועות. שואל האלשך הקדוש, וילך ראובן בימי קציר חיטים וימצא דודאים בשדה. מה אכפת לך אם זה היה קציר חיטים, מסיק זיתים, בציר ענבים או כתיב בננות? אתה רוצה לספר סיפור שהוא מצא דודאים, אז מה אכפת לך מתי זה היה? הוא הלך בפורים, מה אכפת לך מתי? קריבי דודאים. וילך ראובן וימצא דודאים ויבא לאמו. מה כל כך חשוב לך לכתוב, וילך ראובן בימי קציר חיטים, וימצא דודאים בשדה? תכף עוד נגיע. מה? לא היה גזם. אז השאלה הזאת, מי שאל אותה פעם ראשונה? מי שאל את השאלה הזאת פעם ראשונה? לא. את השאלה הזאת שאל מנשה המלך. אומרת הגמרא במסכת ברכות, מנשה היה דורש דרשות של דופי, ושאל למה התורה כותבת שהוא עלה בימי קציר חיטים, מה אכפת לך מתי זה היה? אומרת הגמרא, לא ענית תשובה, אבל מה התשובה? למה באמת זה היה? מה התשובה שחז"ל אומרים? ללמדך שראובן, למרות שהיה ילד בן ארבע, היה זהיר מן הגזל. כך אומרים חז"ל, נזהר בגזל. אומרים חז"ל במדרש, על זה נאמר, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנו. חנוך לנער על פי דרכו, מי זה? הכוונה למה? לראובן. היה קטן, נזהר מן הגזל, גם כי יזקין. כמה שנים? היו במצרים, עברו את מצרים, יצאו החוצה, באים לארץ ישראל. מבקש ראובן נחלה איפה? בעבר הירדן. למה בעבר הירדן? הוא חושש מן הגזל. אז למה נאמר בימי קציר חיטים, אליבא דה הגמרא? הסיבה היא כדי להראות לנו שהוא נזהר מן הגזל. כותב האלשך הקדוש, אני אומר לך, לא מצאתי ביור, אומר האלשך, אני אומר, בשים לב אל הודעת התורה שהיה לכת ראובן בימי קציר חיטים, לא על חינם הודיעה לנו התורה דבר בלתי צריך כזה. אומר האלשך, אם התורה מודיעה את זה, יש לזה סיבה. הוא לא מביא נזרים מן הגזל, גם כי יסכין, לא מביא. כי מה לדודאים אצל חיטים, או להיות בימי קציר חיטים, מה אכפת לך מתי זה היה? העיקר הביא דודאים. אך אין ספק, כותב האלשך, כי תחילת העניין רמזה תורתנו התנצלות אליה. בל תיראה כרודפת לשכב את אישה, גם טעם אל צאת הריון קדוש בייחוד היותו נושא אל דגל התורה. ואחשוב, כותב האלשך, לא מצאתי גילוי זולת הנזכר, כי אפשר שהיה אותו לילה, ליל שבועות, הוא יום מתן תורה. והשם יצילנו
מלומר בתורתו דבר שלא קדות. אומר השייח הקדוש, אתה יודע מתי הבירו ורבן את הדודאים? בערב חג השבועות. והלילה שבא לאה לקראתו ואומרת לו, שחור שחרתיך בדודאי בני, מתי זה היה? ליל שבועות. ולכן התורה מציינת לנו וילך ראובן בימי קציר חיטים. למה התורה מציינת קציר חיטים? כי חז"ל אומרים במדרש שכל מקום שכתוב קציר חיטים, מתי זה? שבועות. וילך ראובן בימי קציר חיטים, זה היה שבועות. עד כאן דברי האלשיך. מסביר עם זה האלשיך. ולכן ותר ותלד את יששכר. למה? כי ליל שבועות זה לילה של קבלת התורה. ואם זה לילה של קבלת התורה, אז מי נולד מזה? יששכר. מה יששכר? עמוד התורה. לכן הפעם הראשונה שהתורה כותבת כמה ילדים היו כאן, ותלד ליעקב בן חמישי. למה חמישי? כי הלילה הזה קיבלנו את התורה, ובתורה יש חמישה חומשי תורה. לכן המקום הראשון שהתורה כותבת מספר בילדים זה אצל יששכר, ויששכר נולד הוא החמישי. ועל כן לא תאשים חלילה את לאה בצאתה כאחד הריקות, לומר אליי תבוא ששכרה אותו, שנרחת וחלילה כדאי ביזיון. אלא על זה נאמר, וישמע אלוקים את לאה שהבין שכל חפצה לשם שמיים. מה היא רוצה? היא רוצה להביא לעולם את עמוד התורה. למה היא רוצה להביא לעולם התורה? זה לא פלא, הוא לא אומר, אבל זה פשוט. כי אצל לאה בידיים כבר ישנם שני כתרים מתוך שלושה. למה? נולד לה כבר לוי, זה כתר כהונה. נולד לה רביעי כתר מלכות, יהודה. מה חסר לה משלושת הכתרים? כתר תורה. רצתה לאה אימנו לזכות לכתר תורה, הכתר השלישי, אז מה היא עשתה? באותו רגע שבאו הדודאים, וזה היה במקציר חיטים, אמרה לאה, הלילה הזה, ליל שבועות, הלילה עתידים ישראל לקבל את התורה, אם אני אפקד בלילה הזה, מה אני אזכה? אני אזכה לכתר השלישי, מהו כתר תורה? אז כל שאיפתה הייתה להביא לעולם את כתר תורה. אומר, אם ככה, תוכל להבין דבר נפלא. לכן קוראת לו לאה אימנו. איך היא קוראת לו? יששכר, למה? אשר נתתי שפחתי לאישי. אם נתת שפחתך לאישך, מה זה קשור לישכר? תגיד שחור שחרתיך. אומר האלשיך הקדוש, תבין, אומרת לאה, שחס וחלילה שתחשוד אותי במחשבות זרות. למה? כי אם היה מחשבות זרות, לא הייתי מביאה את שפחתי לאישי. אם אני הולכת מביאה אישה נוספת ליעקב אבינו, מה אני גורמת על ידי זה? שיעקב אבינו פחות נמצא איתי, ונמצא יותר גם אצל שפחה. זה סימן שלא עניין אותי שום דבר. מה עניין אותי? להעמיד עוד שבטים ללגיונו של מלך. אז השחור שחרתיך, ותצא לאה לקראת יעקב, כל זה מה מלמד אותך? שכל מה שחטא היה להוציא בלילה הזה את עמוד התורה. לכן הוא אומר, נאמר, כתוב, וישמע אלוקים, שאלנו, היה תפילה? איזה תפילה? לא הייתה כאן שום תפילה? אומר, וישמע אלוקים, הקדוש ברוך הוא הבין את כוונתה שלה, שכל רצונה להביא את כתר תורה, לכן, וישכב עמה בלילה, הוא סייע הקדוש ברוך הוא והעביר את שכינתו מאוהל לאה לאוהל רחל, כדי לתת לה לזכות בכתר השלישי, הוא הכתר של עמוד התורה. למה לא זכת בזה רחל? מה? למה לא זכת רחל? למה לא זכת רחל? אז תכף אנחנו נראה אם נספיק נדבר על זה. נשאלת השאלה, אז למה היא לא אמרה, היא קרא לו יששכר על שם כי שחור שכרתיך? אומרים המפרשים, אם הייתה אומרת את זה, היא הייתה פוגעת ברחל אמנו. למה? כי אם רחל אמנו הסכימה לוותר על הצדיק בגלל דודאים, זה מבזה אותה. אז אם אני אגיד יששכר כי שחור שכרתיך, אז זה נשמע מבזה את רחל אמנו. אז מה היא אמרה? היא קרא לו יששכר אשר נתתי שפחתי לאישי. נתתי שפחתי לאישי, למה? כדי להרבות לגיונו של מלך. אני לא קוראת לו שחור שכרתיך על שם זה שרחל ויתרה. אני קורא יששכר אשר נתתי שפחתי לאישי כדי שלא יתבזה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אומר דעת זקנים מבעלי התוספות ועוד, שלכן השם יששכר
כתוב בתורה עם שתי שינים. אבל אנחנו לא קוראים עם שתי שינים. אנחנו קוראים רק יששכר, לא יששכר. רק יששכר, למה עם שין אחת? התשובה פשוטה מאוד. כי בשם יששכר יש שני דברים, למה היא קרה לו יששכר. אחד בגלל הדודאים, והשני שנתתי שפחתי לאישי. אנחנו לא קוראים יששכר, לומר, מסתירים את זה שהיא קנתה את זה בדודאים, אלא קוראים יששכר רק על מה? על שם השפחה. לכן קוראים לזה יששכר ולא יששכר. אלה הדברים שאומרים בעלי התוספות. בספר מחשוף הלבן של רבי יעקב אבו חצירה, הוא רוצה לומר דבר פשוט. הרי ידוע לכולם מה שאנחנו אומרים בכל בוקר במשנה, שלימוד תורה, הקרן קיימת לו לעולם הבא, אומרים חז"ל, ואדם מקבל שכר גם בעולם הזה, אבל הקרן קיימת לעולם הבא. הוא אומר, השני שינים מלמדים את השכר. כתוב בעל שך הקדוש, שיקרא לו אי שכר על שם יש שכר, כי עתיד הקדוש ברוך הוא לתת לכל צדיק וצדיק שי עולמות. אז זה אי שכר, זה יש שכר. אבל יש כאן שני שינים. מה שניתן בעולם הזה זה גלוי, אז זה אי שכר. מה שניתן בעולם הבא, אומר רבי יעקב אבו חצירה, זה נסתר. לכן קוראים אי שכר ולא יששכר, כי השכר העתידי שעתיד האדם לקבל זה נסתר. לכן קוראים לו אי שכר ולא יששכר. טוב, עד כאן ההקדמה. עכשיו צריכים לסגור את הכל עם חג השבועות. שימו לב איפה נכנס כאן חג השבועות בסייעתא דשמיא. דרך אגב, הבן יהוידע כותב, וישכב עמה בלילה הוא. אז הוא כותב שכתוב בחז"ל שהקדוש ברוך הוא סייע, כך אומרים חז"ל, הוא זה הקדוש ברוך הוא. אומר הבן יהוידע, הוא זה גם התאריכים שבהם יכול לצאת חג השבועות. למה? כי הגמרא אומרת במסכת ראש השנה, פעמים שיוצא בה', פעמים שיוצא בו', ופעמים שיוצא בז'. כך אומרת הגמרא. אז הוא אומר, בהו יש לך את זה. פעמים שיוצא בה' זה ה' של הוא. פעמים שיוצא בו' זה הו' של הוא. פעמים שיוצא בזין, תחבר את הו' ביחד עם הדלף, אז יש לך זין. אז יש לך בלילה, הוא אומר, אם זה חג השבועות של ה' בסיוון, אז זה ה'. אם זה ו' בסיוון, זה הו'. אם זה זין, אז זה מחבר את שניהם ביחד. העיקר, זה היה בליל שבועות. כך דברי הבן יהוידע, בביאור דברי אלשיך. רבותיי, בואו ניגש ברשותכם לסוף הפרש, לסוף זו ממש בראשית. יששכר חמור גרם. אומרים חז"ל, מה זה יששכר חמור גרם? אז יש כמה ביורים. ביור אחד, אומרים חז"ל, במדרש רבה שם, פרשת צדיק ט', אל תקרא גרם, אלא גרם. יששכר חמור גרם. מה פירוש הדבר? שואלים חז"ל, וכי מאיכן ידע לאה שיעקב אבינו הגיע? מאיפה היא יודעת? ותצא לאה לקראתו. מאיפה היא יודעת אם הוא חוזר ב-4 או ב-5 או ב-7? מאיפה היא יודעת? אז אם יש לו רכב, אתה שומע, עושה רוורס, עושה אי בחוורס, אתה יודע, הגיע. נו, אבל אם ככה, מאיפה אתה יודע שהוא הגיע? יש אורות חנייה של רוורס, מאיפה אתה יודע שהוא הגיע? אומרת הגמרא, אומרים חז"ל במדרש, כיוון שהגיע יעקב אבינו, החמור נער. החמור נער. היא שמעה את החמור נוער, אז היא יצאה החוצה. ראיתי בכמה מפרשים שאומרים שהחמור, במקום ללכת לאוהל של לאה, רחל הלך לאוהל של לאה. ולכן זה היה ליד האוהל שלה, ושם הוא נער, אז הוא יצא החוצה לקראתו. טוב, זה ביור אחד במדרש. בספר שנקרא צרור המור, הוא מביא שעץ הדודאים שממנו אכלה רחל אמנו, שהיא נתנה לה את הדודאים, אז עץ הזה אי אפשר לעקור אותו בלי שמישהו מת. אתה עוקר אותו מהאדמה, מי שעוקר אותו מסיים את החיים שלו. נו, אז איך עושים את זה? צריכים להקריב משהו בשביל זה. ראובן הגיע, כך אומר הספר צרור המור, ראובן הגיע לשדה ורצה ללכת לטייל, ירד מהחמור, קשר אותו לעץ. חוזר אחרי שעתיים לעץ, מוצא חמור מעץ ועץ עקור. החמור שוכב על הרצפה, זיכרונו לברכה, והעץ עקור. אמר ראובן, או, זה דודאים, אם החמור מת והעץ עקור, זה דודאים. מיד הביא אותם לאימא שלו. אם ככה אומר הצרור המור, זה מה שכתוב, יששכר, איך נולד יששכר? חמור גרם, החמור הזה שמת, זיכרונו לברכה, הוא גרם לכך שיעקב אבינו
בא אחרי זה לאוהל של לאה. חוץ מזה מה שאומר המדרש, יששכר חמור גרם שהחמור נהג. טוב, דברים נפלאים. מה כל זה קשור לחג השבועות? ישנו ספר שנקרא מדרש תלפיות. רבי אליהו הכהן מאזמיר, מחבל ספר שבט מוסר. יש לו ספר נקרא מדרש תלפיות בערך ד' דודאים. כותב הספר מדרש תלפיות. נוהגים לקשט את בתי הכנסת בשושנים. הבאנו לפני שבוע... מה? כן, כן, אבל שושנים זה לא עצי פרי. אז נוהגים לקשט את בתי הכנסת בשושנים. מה המקור לזה? אמרנו, המן הרשע הביא לנו את זה. שמקשטים את בית הכנסת בתפוחים ובשושנים. כך הבאנו בשיעור. כך כתוב בתרגום שני. אומרים המפרשים בתרגום שני, למה תפוחים? כי כנסת ישראל נמשלה לתפוח, שנאמר תחת תפוח אורתיך, כתפוח בעצי היער. אומרים חז"ל, מה תפוח פריו קודם לעליו? אף כנסת ישראל הקדימו נעשה לנשמה. מה זה שושנים? אומרים כולם, במעמד הר סיני פרחה נשמתם של ישראל, כשהקדוש ברוך הוא אמר אנוכי השם אלוקיך, איך היא חזרה? הקדוש ברוך הוא הפיץ בעולם ריח מגן עדן, ריח של שושנים, וכתוצאה מזה קמו לתחייה. אז לכן מפזרים בבית הכנסת שושנים ותפוחים. ברוך השם. רבותיי, אומר הספר מדרש תלפיות, אף על פי שכתבתי בשוט שלי, שהסיבה שקושרים שושנים, למה? כיוון שהקדוש ברוך הוא הביא ריח שושנים, שנאמר שושנים נוטפות מור עובר, אבל אני אומר פשט חדש. מה הפשט? יש מחלוקת במפרשים מאיפה מגיע השיח הזה שקוראים לו דודאים. התרגום אומר יברוכין. הרמב"ן כותב יסמין. אומר ספר מדרש תלפיות, ויש אומרים שושנים. יש כאלה שאומרים שזה השושנים. אומר הספר מדרש תלפיות, והיות ויששכר נולד מתי? בליל שבועות. איך הוא נולד? על ידי דודאים. והדודאים זה מה? מין של שושנים. לכן מקשטים את בית הכנסת בשושנים, זכר ליששכר שנולד בגלל הדודאים, שהוא מין של שושנים. מתי זה היה? במקציחיתים, בחג השבועות. עד כאן הספר שאומר מדרש תלפיות שמחבר לנו את כל הדברים האלה גם יחד. רבותיי, אם אלה הדברים, רק נסכם בנשיא יששכר, בסייעתא דשמיא, בפשט נפלא. מתוך הנשיאים שהביאו קורבנות, כל אחד כתוב קודם כל שם השבט, ואחרי זה שם האיש. נשיא זבולון, איך קוראים לו? אליאב בן חילון. קודם שם השבט ואחרי זה האיש. השני נשיאים הראשונים הם חריגים. ביום הראשון הקריב נחשון בן עמינדב למטה יהודה. קודם שם האיש, אחרי זה השבט. ביום השני הקריב נתנאל בן צוער, נשיא יששכר. שואל המדרש, למה בכל אחד מהשבטים כתוב שם השבט ואחרי זה שם האיש? בשניים כתוב קודם שם האיש ואחרי זה השבט. אומר המדרש תשובה, אתה יודע למה? אומר המדרש, ששניהם היו מלכים. נחשון בן עמינדב מלך, משפחת יהודה, ונתנאל בן צוער מלכה של תורה. והיות ושניהם היו מלכים, לכן מונים אותם ראשונה. דברי המדרש. ברוך החיים הקדוש, ואומר דבר נפלא, מקור הדברים אפשר למצוא ברבותינו הראשונים, רבינו אפרים אומר את זה, הרוקח אומר את זה, כולם מביאים את אותו רעיון. נתנאל בן צוער, נשיא יששכר עמוד התורה, זכה בגלל מה? זכה בגלל שהוא נתן לו הקדוש ברוך הוא את התורה. נתנאל נתן הקדוש ברוך הוא את התורה לאותו אדם שקוראים לו נתנאל. ואתה יודע למה? כי הוא היה בן צוער. את כל התורה שהוא למד, הוא למד מתוך צער. והתורה שהוא למד מתוך צער, אומר האלשיך הקדוש, היא נתנה לו את קניין תורה. אמצעות קנייניו בן צוער, שאין התורה נקנית, אלא על ידי ייסורים. כי כך היא דרכה של תורה, אומר האור החיים הקדוש, פת במלח תאכל ומים במשורה תשתה,
ועליה נאמר אדם כי ימות באוהל. לקנות תורה, קונים תורה על ידי צער. בא אלשך הקודש בפרשת ויחי על הפסוק הזה, יששכר חמור גרם, אומר אלשך הקדוש, בוא תראה שכל מה שעשה יששכר לקנות שלוש מתנות טובות שנתן הקדוש ברוך הוא בעולם, מה זה? אומרת הגמרא מסכת ברכות, תורה, ארץ ישראל ועולם הבא, וכולם אומרת הגמרא לא נתנן אלא על ידי איסורים. נתנאל בן צוער לקח את זה, יששכר לקח על עצמו את כל שלושת האיסורים כדי לקנות ארץ ישראל, עולם הבא ותורה. יששכר חמור גרם לקח על עצמו את לימוד התורה, ולכן רבץ בין המשפטיים. אומר רש"י, יושן עם החבילות ולא מוריד את החבילות גם בשעת השינה. וירא מנוחה כי טוב, זה עולם הבא, ואת הארץ כי נאמה, זו ארץ ישראל. ולכן וית שכמו לסבול את כל האיסורים רק כדי לזכות בשלושת הקניינים האלה, תוירו, ארץ ישראל ואוי לו מבו. רבותיי, החופץ חיים זכותו תגן עלינו בשם אוילום, מביא את הפסוק הזה על יששכר. יששכר חמור גרם רובץ בין המשפטיים, ויר מנוחה כי טוב את הארץ כי נאמה, וית שכמו לסבול ואי למה סובד. כותב החופץ חיים, אמשול לך משל למה הדבר דומה. החופץ חיים במתק לשונו, משל לאדם שיצא ליריד, נסע ליריד, לקח איתו 10,000 רובה לקנות יעלומים ועוד 400 רובה לדרך, נסיעה, מלון, כל מה שהוא צריך. אומר החופץ חיים, עשה את העסקה, קנה את היעלומים שהוא צריך ובדרך חזרה הביתה. חוזר בחזרה, בדרך הביתה יש לו בכיס 250 רובל, 150 הוא כבר בזבז. יש לו רכבת חזרה, נסיעה בספינה, בתי מלון, לישון, אוכל, אמור להספיק לו עד הסוף. לפני שהוא יוצא מהעיר, בא אליו סוחר יעלומים, אומר לו, שמע, יש לי יעלומים יקרים למחירה, אני חייב להתפטר מהם מהר. למה? מחפשים אותי, אתה רוצה, תן לי כמה לירות, קח את היעלומים. הוא מסתכל, אומר, וואו, כל יעלום פה, הון עתק. הוא אומר לי, יש לי רק 250 רובל ואני צריך לשלם, אני לא יכול לתת לך, צריך. הוא אומר לו הבן אדם, עזוב, תן לי 200 רובל, שערים 50. הוא אומר לו, מה, איך אני אסע? הוא אומר, תישן בגנים, תישן בגינה, תלך ברגל, אתה מקבל פה יעלום שווה 10,000 דולר, אתה מקבל ב-200 דולר, מה אתה? חשב רגע, אמר, הוא צודק, נתן לו את ה-200, לקח את האבנים, שם בכיס. הולך, עכשיו יש לו רק 50 רובל, נו, הוא צריך להגיע הביתה. לנסוע ברכבת הוא לא יכול, אז מה הוא עושה? טרמפים, נוסע עם טרמפים, מכאן לכאן הולך ברגל, מגיע עם אוטובוס מאסף יותר בזול, יורד, מגיע לבית מלון, צריך לישון, ולשמע, חדר עולה, חדר טוב עולה 20 רובל, אם אתה רוצה לישון יש חדר עם 50 מיטות, יושנים שם כל העגלונים, כמה שם עולה? רובל, הוא אומר בסדר, טוב לי פה עם העגלונים, יושן עם העגלונים, יוצאים לאכול, הוא אומר, כולם בבית מלון אוכלים, בחוץ יש חנות, אוכלים פיטה, דוחפים בתוכו קצת מלפונים חמוצים, יושב בגינה, אוכל מלפון חמוץ, עובר שם עשיר אחד, שמכיר אותו מהבורסה, אומר לו, שלמה, אני לא מאמין, אתה אוכל פה עם כל העיזים האלה ביחד? אתה בן תרבות, בוא, כנס, אומר, אדוני, אין לי כסף, מה, איך נשארת בלי כסף? הוא אומר, באתי לקלצת, אחד הציע לי ילומים. הוא אומר, בוא תראה. מראה לו, אומר, קניתי את זה 200 דולר. איזה עסקה, איזה עסקה, וואי וואי. 200,000 דולר. הוא אומר, כן. קיצור, מבסוד. הוא אומר, אבל איך אתה יכול לאכול עם כל האנשים, לישון עם כל... איך אתה יכול? אמר, תראה, מדי פעם בדרך, אני נכנס לדיכאון שאני יושן עם כל העגלונים, אז אני באמצע הלילה קם, פותח את החבילה של הלאומים, מסתכל בתוכו, סוגר אותם, בעזרת השם. עוד שבועיים אני בבית בעזרת השם, עוד שבועיים! אני אשן על מזרון גום אוויר, אני אוכל בעזרת השם צלחת עם חסה, יהיה בסדר גמור. זה מחזיק אותי, מדי פעם אני מעיף מבט. אומר החופץ חיים, אותו דבר כאן. אדם באוילומה זה אומרת לנו המשנה, כך היא דרכו של תוירו, פת במלח תאכל ומים במשורה תשתה, ועל הארץ תשען. אומר החופץ חיים, נכון, קשה לישון על הארץ, קשה פת במלח, הכל קשה.
אבל תזכור שיבוא יום שהילומים האלה של מלח תאכל ומים במשורה תשתה, תאית מבט כל פעם על המצוות שאתה עושה בדרך, גיבה קוק, תסתכל בפנים, זה ייתן לך כוח להגות בתורה. אם ככה בסייעתא דשמיא אנחנו רוצים לסיים. חז"ל מגלים לנו ששלושת הכתרים בידיה של לאה, גם כתר תורה, גם כתר מלכות, גם כתר כהונה. למה זכתה לאה מה שלא זכתה רחל? חז"ל בגמרא מסכת בבא בתרא אומרים חז"ל על הפסוק ועיני לאה רכות, שואלים חז"ל, השתא בגנות בהמה טמאה לא דיבר הכתוב, התורה כותבת מן הבהמה אשר איננה טהורה, בגנות לאה דיבר הכתוב, עיני לאה רכות, אתה צריך לפרסם בכל העולם שנשרו להריסים? אומרת הגמרא, זה לא גנות, זה שבח. מה השבח של לאה? אומרים חז"ל, לאה הייתה אמורה להינשא בכלל למי? לאיסוב. ולא רק שלא התחתנה באיסוב, התחתנה עם יעקב, עוד הקדימה את רחל אמנו, בזכות מה? בזכות ועיני לאה רכות, התפילה שלה. אמר הגאון רב מאיר חודש, כשרחל בכתה, אמר לה הקדוש ברוך הוא, מניקולך מבכי ועינייך מדמעה. די! לא לבכות. שלאה אמנו יושבת בפרשת דרכים, כל יום שואלת על מעשיו של פלון, אומרים לה, זיסטים, אומרים, מה היא עושה? יושבת בוכה. בוכה, בוכה, עד שנשרו ריסי עיניה. אתם יודעים מה זה נשרו ריסי עיניה? הריסים, לא הגבות, הריסים. הריסים נשרו. אמר הקדוש ברוך הוא, את תבכי, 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 עד שישפרו לך כל הריסים. למה הוא לא אומר לך, די, לאה, לאה, די, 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 כמה את בוכה, די? הקדוש ברוך הוא אומר לו, את תבכי. למה תבכי? כי כל דמעה שלך מביא כתר תורה, דמעות שלך יביאו כתר מלכות, דמעות שלך יביאו כתר כהונה, אל תפסיקי לבכות אפילו רגע, כל הזמן תבכי בלי הפסקה. ליל הפקידה של יעקב אבינו עם לאה בלידת יששכר עלה ליל שבועות. אבל כל זה נזקף למה? לתפילות של לאה אמנו. רבותיי, מגיע ליל שבועות. הלילה הגדול שכולם עוסקים בתורה בסייעתא דשמיא. לא מפסיקים רגע בלימוד תורה כמו שכותב אבא יוסף. אבל צריך לדעת שחלק גדול מאוד באבוידס היום זה אבוידס התפילה. האדם ער כל הלילה, אם הוא אין לו כוחות לעמוד בתפילה, זה בעיה. יצא הפסדו בשכרו, שכרו בהפסדו. מה? היית ער כל הלילה, מה עשית אחרי זה? אתה בא לחמש ורבע, מתיישב באמצע התפילה, הופ, הופ. אדוני, אם אתה לא מסוגל לעמוד בתפילה, לעמוד ולצעוק בתפילה, כאילו עכשיו התעוררת אחרי שינה של 8 שעות, גמרת עבודה של הלילה, הגיע עלות השחר, תלך הביתה, תלך לישון, שים שעון מעורר ל8 בבוקר, ותלך להתפלל במניין של 8. ישנת 4 שעות, מספיק בשביל ליל שבועות, מספיק 4 שעות. לבוא לתפילה עייף, אין בזה שום עניין. שום עניין לא. אז אם אדם יודע שהכוחות שלו הם בסדר, הוא כחזק ויכול לעמוד בתפילה, ושוטף את הפנים שלו במים, ויודע ליצור כבינו אב רחמן, אמרכם רחם עלינו, וטמבלי בינו בינה להבין, מתפלל, זה יום דין של כל השנה כולה מבחינה רוחנית. כמה תקבל בתורה, כמה תקבל במתיקות בתורה, כמה ילדים שלך, כמה נכדים שלך. אל תפסיד את היום הזה. אל תגיד לילה של לימוד, לילה של לימוד יש אחריו יום של תפילה. יזכנו הקדוש ברוך הוא, שישמע את תפילותינו בעזרת השם, ונזכה כולנו שלא תמוש התורה לא מפינו ולא מפי זרזרינו עד עולם, ונזכה בקורב ממש לביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן.